לשבת בנוח. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. אנחנו מאפשרים להדרכה שהכי נכונה לנו, שתביא לנו את המסרים, את הידע, את האנרגיה שנכונה לנו להיום. אנחנו מוגנים, אנחנו מודרכים. תעלו מעטפת סביבכם. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת. מה שמחוץ למעטפת לא שלכם. תקשו מעטפת סביב החדר, מעטפת סביב המתחם, הבית. אנרגיות של ההדרכות שלנו, אנרגיות אלוקיות, מוזמנות להיות כאן. כל אישות אחרת מתבקשת לעזור. תודה. תרגישו את שדות המרכבה סביבכם. תרגישו את תנועת האנרגיה סביבכם. תבקשו בקשות אישיות לעצמכם, לאנשים שקרובים אליכם. תנסו לתקשר, תשאלו שאלות, תבקשו לקבל את הידע, אותה אנרגיה. שימו לב לתחושות שיש בכם בזמן התקשור. יזרמו עם התמונות, עם התחושות, עם הידיעה.
שלום לכם ילדה, היו ברוכים, ברכת האל אליכם. אתם המאוחדים, אתם בהוויה המלאה של תפיסת האנושות על פני האדמה. ממקום החוויה הרוחנית, יש לכם את היכולת להבין ולקבל תהליכים ארציים שהם חולפים ונעלמים בזמן הלמידה. כל המסע הארצי שלכם הינו חוויית למידה. אתם אוספי הזיכרונות. אתם יוצרי המסע. אין בתהליך הארצי משום אחיזה חומרית, אלא רק מעבר להוויה הרוחנית שהיא מאוחדת בתוככם, בשלמות מלאה. בזמן שתחוו את הפיצול וההפרדה, כך יגבר הרוע והכאב. זה חלק הלמידה שלכם, לצאת מתוך השלמות המוכרת, מתוך האחדות המלאה, הקיימת בכל, טרם הגיעכם אל פני האדמה, ולחוות את הפיצול הארצי. מתוך המשמעות החווייתית שלכם, בכאן ועכשיו. אין כאן עניין של רע וטוב, אין כאן עניין של שפיטה, אלא קבלה מוחלטת, שכל חוויה שתחוו, הינה חלק מהלמידה שלכם. משמעות הטוב והרע, נמדדים על פי התפיסה האנושית, אך לא על פי התפיסה הרוחנית. בזמן שינויים מואצים, העוצמה הגדלה והמשמעות שלה ניבטת בתוך המציאות שלכם. כיצד היכולת האנרגטית תתבטא במציאות תלויה בכם? אתם יכולים לנצל את העוצמה לבנייה ועשייה והתקדמות או לעצירה והרס. שערים נפתחים ומאחדים הוויות שונות הנמצאות ביקום כולו. פתיחת שער מאפשר את העברה של תדרים וישויות לתוך מציאות משתנה. בזמן הסתר זה, שבו ישנה התאחדות, ותנועה בין-ממדית, מוקרנות לתוך המציאות הארצית, ישויות רבות, הנמצאות בחוויות תודעה נעלמות כדי להיוורא ולהיוולד בתוך הממד הארצי. מצב זה של הקצנה נוצר עם היוולדות ישויות מוקצנות המבקשות להיוולד בתוך מימד הבחירה. זה התדר שנוצר בזמן היווצרות המסע הארצי בזמנו.
כלומר, ישנם תהליכים שיוצרים פתיחה של שערים ומעברים של ישויות מממד לממד. תהליך שנוצר בזמנו היה שער שנפתח, וישויות חוצניות נוצרו ונולדו בתוך ממד הארצי, כחלק מלמידת האפשור וחלק מלמידת הבחירה הארצית. מצב זה הוביל לכאוס גדול, ושורש חוויה ארצית שנוצרה בזמן השואה. ריבוי ישויות הנולדות בתוך הממד הפיזי הארצי יוצר תפיסות שונות מתוך ההוויה הישותית שלהן. תהליך זה קורה מתוך האפשור ומתוך הבחירה. ואין זה משנה בתהליך הרוחני מהמסע הארצי שלכם. אתם אוספי הזיכרונות, אתם חווי הידע, אתם המאפשרים לתהליכים לקרות. תמיד תזכרו כי ברמה הרוחנית אין שפיטה, אין החלטה, אלא רק תפיסה של חוויה ארצית ולמידה להשאיר את מבנה הנשמה שלכם לישויות העל. תהליכי הסתר נוצרים כאשר נפתחים שערים המובילים ידע וקשר בין מימד למימד. תהליך זה הבחירה היא מלאה, וההגנה האנושית נוצרת מתוך הסתר רוחני. אין במקום הזה אפשרות להדרכות שלכם לעזור, אלא רק הבחירה האנושית מנהלת את הוויית החיים הארציים. אנו יודעים כי תשובה זו אינה מספקת אתכם, כי כרגע אתם נמצאים בתוך האחיזה החומרית, קושי להתבונן ולהבין את המסע הארצי כלוואי ותפל בתוך המסע הרוחני שלכם נבצר מכם. מתוך ההיבט הארצי, קושי לקבל את הרוע והכאב המוקצן אכן בלתי נתפס. אין בידכם אפשרות להבין ולהכיל את גודל התהליך. עליכם ללמוד לקבל ולשחרר. תמיד תזכרו כי יצאתם מטוב עילאי, תחזרו לטוב העילאי, והטוב הזה הוא חלק מכם. אתם מוארים בכל רגע, בכל חוויה ארצית. עליכם לבחור לראות את מוארות האל הנשגב המכיל אתכם ובונה אתכם כיצורי אדמה. אל תנסו להבין ואל תנסו לשפוט. קבלו את הדברים כהווייתם. חוו את הכאב, גם חלק מהלמידה הארצית שלכם. לא באתם לעולם הזה לחוות את הטוב, הוא כבר קיים בכם, והוא חלק מכם.
אשר תתחברו ותתקדדו למהות הרוחנית הנעלה. יכולות הטוב יזרמו אליכם בכל היבט על פני חייכם הארציים. אפשרו לידע לבנות ולהכיל אתכם. יכולת שלכם לחוות כאב ועצב אינו מחויב דרך המציאות, אלא גם דרך הלמידה. כאשר אתם נזכרים ולומדים חוויות אחרות, אתם חווים את המסע הארצי הזה כחלק מהלמידה שלכם. היו אחראים לידע. אפשרו לעצמכם לדעת לקבל ולהרפות. אפשרו לעצמכם להיות חלק מהייעוד המתקן, הבונה מציאות ארצית, קלה ומוארת, חלק מהתיקון האנושי. היו אתם, היו אור, קבלו את החושך באהבה מלאה. היו ברוכים. תבקשו לאחל שקרת הבסיס הרוחני עם שקרת הבסיס הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרה, תפעילו אותה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תפעילו את המרכבות התאיות. תבקשו אהבה רוחנית בכל שדות הגוף שלכם לכדי שלמות. והזרימו את האנרגיה, הקולקטיב האנושי, להביא ריפוי בעצב, להביא שחרור. לכל אותם אשר עדיין נמצאים שם באשר הם, להביא ריפוי לאנושות מהכאב, העצב והרוע שנצרב בתוך התודעה האנושית. הרפו את הגוף כמה שיותר, תאפשרו לעצמכם לקבל, לקבל ולתת.
בבקשו לאחד את שקרת הירא הרוחני עם שקרה הירא הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרה, תפעילו אותה. תבקשו אהבה רוחנית. תפעילו את המרכבות התאיות. תשלחו את האנרגיה לעצמכם ולכל חי ולכל ישות באשר היא, להביא תיקון, להביא שחרור, להביא התחדשות לתודעה האנושית. תערפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל, לקבל ולתת. שלחו את האנרגיה לכל אדם, לכל מקום, לכל מי צריך. ולאנרגיה לזרום מכם. תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל ולתת. תבקשו לאחד את מקלעת השמש הרוחנית, מקלעת השמש הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרה, תפעילו אותה. תבקשו להפעיל בהתאמת המרכבות התאיות. תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל ולתת. יהיו ברוכים. תבקשו לאחד את שקרת הלב הרוחנית עם שקרת הלב הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרה. תראו את אותיות י' ה' ו' ה' במרכז מרכבה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל. תאפשרו למרכבות התאיות לפעול בהתאמה. קבלו ותשלחו.
תבקשו לאחד את שקרת הגרון הרוחנית עם שקרת הגרון הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרת, תפעילו אותה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרת. תבקשו להפעיל את המרכבות התאיות. תרפו את הגוף כמה שיותר, תאפשרו לעצמכם לקבל ולתת. תבקשו לך את העין השלישית הרוחנית עם העין השלישית הפיזית לשלמות אחת. תראו מרכבה במרכז השקרה, תפעילו אותה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תבקשו להפעיל את כל המרכבות התאיות בהתאמה. תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל ולתת.
יבקשו מהמרכבות לפתוח בכם את האפשרות לנקות מכל תאי הגוף שלכם כל הטראומות, את כל הכאב, כל הקושי שנספג בתוך ההוויה שלכם. רגישו את שקרת הכתר נפתחת, רחבה ומוארת, ולכל החסימות להשתחרר כלפי מעלה, מכל חוויות הכאב שחוויתם באשר הייתם ובאשר תהיו. תנו להם להפוך לאנרגיה שמשתחררת מתוך מסעות החיים, להפוך לאנרגיה של למידה והעשרה ולהתאחד הקולקטיב הרוחני לכדי שלמות וריפוי. אפשרו לתהליך לזרום מכם לשחרור האנושות כולה ולחוויות הכאב והעצב להתנקות מתוך מחזורי התפיסה האנושית ולעלות להשתחרר כלפי מטה למרחב הלמידה ולצאת ולהתאחד עם האנרגיה האלוקית לכדי שלמות. היו ברוכים.